רבותיי, בן אדם במלחמה בלי עיניים, זה המצב הכי גרוע שיכול להיות לו. בצבא צריך עיניים. האויב עושה הכל כדי לטשטש עקבות שלא תראה אותו, לסוות את האור איפה שהוא נמצא. הכל הוא יעשה כדי שלא תראה. אם יש סיכוי שאתה קלטת איפה האויב נמצא, הוא נחשף. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. ראה, אם יש מודיעין טוב לצבא, אם יש ידע על איפה האויב נמצא בדיוק, אם יש לי ראייה נכונה, ניצחתי. ניצחתי את המשחק. האויב הצליח להסוות את עצמו, אתה בצרה צרורה. יש לך בעיה עם ראיית לילה? אין לך שפנפנים לקלוט? אתה בבעיה רצינית מאוד. אתה בבעיה רצינית מאוד. אתה לא יודע מאיפה הוא יפתיע אותך. אני צריך להיות מוסווה, והוא צריך להיות גלוי. זהו הניצחון המוחץ. אוי לו למי שעיוור במלחמה. הראייה, איך כתוב שם? מגדל עוז שם אדוני, ובו ירוד צדיק ונשגב. אומרים חז"ל, מה זה, למה נמשל אותו עניין של שם השם, הביטחון בשם נמשל למגדל עוז. אתם יודעים מה זה מגדל עוז? מגדל עוז, עוז זה חוזק, זה חוסן, זה הצלה. המגדל עוז בשביל הצדיק הוא שם השם. אומר החפץ חיים, כמו שאדם שנמצא במגדל עוז, במגדל למעלה, והאויבים מלמטה, והוא בתוך מגדל גבוה, והם לא יכולים לגשת אליו, לא היה מדובר על היום שיש פצצות. חיצים זה, הוא שמור למעלה, והוא גם אומר חפץ חיים יותר מזה, הוא רואה מרחוק כשהאויב מגיע להתרות באחרים וגם את עצמו. יש לו ראייה. רבותיי, הראייה היא חשובה מאוד. הראייה לא רק בעיניים של העיניים שלנו פה, השתיים האלה. אתם יודעים, יש גם את העין השלישית. מה, אני ציקלופ? מה זה העין שלישית? פה? מה יש לך? כן, אח שלי. יש לך את העין השלישית, קוראים לעין הזאת עין השכל. העין של השכל. החכמים של ישראל, איך קוראים להם? עיני העדה. מה הם קוראים להם עיני העדה? הם יודעים, החכמים, חכמי ישראל, חכם עדיף מנביא. הם יכולים לקלוט ממרחקים. להגיד לך מה הולך להיות. לא נביא. לא נביא אני ולא בן נביא אנוכי, אבל אני אומר לך, זה מה שקורה. הוא יכול לצפות לך דברים שאתה עומד, אתה נפעם, אתה אומר, מהו? איך זה?